מזמן, מה, 2003? משהו כזה. מה קרה בדיוק בתאונה? אוי, בדיוק כמוני. איך זה קרה? זאת אומרת, תאר ממש את מהלך הדברים. כאילו מכונית העיפה אותי ועפתי. העיפה אותך, מאיפה נכנסה? מהצד, מאחור? מהצד, העיפה אותי כאילו עפתי באוויר. עפת באוויר? בום, והתיישבתי על התחת. זאת אומרת, ממש נחת ככה. בישיבה. אוקיי. זה אומר, נחת על עצם הזנב? כן. זאת אומרת, הוא חטף זעזוע מאוד מאוד חזק לכל אורך המובה שלו. איבדת הכרה במקום בטח. אני חושב, אני לא זוכר כל אז בבדיקה הראשונה שעשו לו, הוא כמובן עבר צילום CT. בבדיקה הראשונה כתוב בלט דיסק ימיני בין L5 ל-S1 עם לחץ על העצב ההיקפי של L4 ועל השורש ההיקפי העצבי של L5 מימין. אוקיי? זאת אומרת, ההקרנה שלך לאיזה רגל היא הייתה? הרגל הימינית. אז זה כמו שכתוב, הלחץ הוא באמת לכיוון ימין וההקרנה היא לאורך רגל ימין. אחרי כמה שנים הוא עבר שוב פעם CT. אז אוקיי, עשו CT בעצם לכל הפלג, לכל הגב התחתון, וב-CT העדכני כתוב כזה דבר. כתוב בלט דיסק בין L3 ל-L4. זה אמרת שהוא מדיר. בלט דיסק קל בין L4 ל-L5, זה לא היה לו לפני זה. זה התפתח. ובין L5 ל-S1 בקע דיסק, שזה פריצת דיסק. בקע זה פריצה? כן. עם לחץ על השק, פה לא כתוב על שק הדורלי, בדרך כלל יהיה כתוב לכם על השק הדורלי, ועל השורש של S1 מימין, שזה ממשיך בעצם, המשך ישיר של אותה טראומה שגרמה לזה, שבעצם הוא התכופף יותר לכיוון ימין, ככה נוצר מצב שההקרנה הזאת היא קיימת. אז זה שתוכלו להכיר בדיקות, אתם יכולים, אם לא אכפת לך, להעביר להם שהם גם יראו את זה? בלט דיסק כאילו עבר לו אני אביא את ה-MRI ואני אראה לך. נכון. הבלט דיסק הפך להיות פריצת דיסק. עכשיו, זה לא היה חייב. זה החמיר, זה פשוט... פשוט החמיר. תראו, גם אופי העבודה שלך, אופי עבודה, לחץ, עבודה, עם הרבה עמידה. יכול להיות שזה גם אני מניח, יכול להיות, למרות שאת יודעת עם אופי העבודה שלו, שאני מתאר לעצמי שהוא עובד הרבה עם צד ימין, זה הצד החזק הפעיל שלך, נכון? אז הוא עובד הרבה עם צד ימין, משתמש הרבה בכוח לצד ימין, אני לא אתפלא אם הוא יותר נוטה לכיוון ימין בגלל האופי של העבודה, שזה גם מחמיר את הדברים האלה. מה זה דיפוזי? טוב, הגיע לנו טיפה דובר, נעשה לו. זה אומר שיש, דיפוזיה זה הגדרה שאני פחות מתייחס אליה, אני פחות מכיר אותה בהיבט האורתופדי, אבל זה אומר שיש לחץ בעצם על השכבה, על חלק מסוים בעצב, אוקיי, על רקמה מסוימת בעצב. מה שהגעתי למצב בתקופה הזאת שזה פרץ לי, כאילו, לא יכולתי לעמוד. בטח, מתה. לעמוד. תראה איזה החמרה. הרגל מתה, כאילו, לא יכול לעמוד עליה. נכון. בוא תשכב על הגב. אז אני מתחיל כמובן, אני אתחיל בלי כרית, ומה שאנחנו נעשה ממש את הבדיקות עכשיו. אוקיי. ככה אתה מרגיש את המתח בגב תחתון שאתה שוכב? ברור. אוקיי. מה שאני אעשה, אני אתחיל קודם כל ב-SLR, תרבה את הרגל. אתה מרגיש הקרנה? אוקיי. הוא לא מרגיש הקרנה כי הוא גם לא נמצא עכשיו במצב אקוטי. כן? תרבה את הרגל לגמרי, אני מחזיק. אוקיי? אני תומך בך. תגיד לי מתי אתה כן מתחיל להרגיש. אוקיי. הנה. SLR עובר חלק. בסדר? כן. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות זה בדיקת לסק. בדיקת לסק, מה שאנחנו עושים, אנחנו מביאים את הרגל, את הברך ל-90 מעלות, אנחנו יכולים גם לתמוך פה וגם לתמוך מלמטה, ולאט לאט אנחנו מרימים את הרגל בצורה הזאת. פה כבר אתה מרגיש, פה כבר קשה לך. אבל הברך כל הזמן מכופפת? זאת אומרת, קשה לך המתיחה יותר. דווקא לא, זה בסדר. אוקיי. הברך כל הזמן מכופפת? הברך, לא. המטרה שלנו ליישר אותה ל-90 מעלות, ל-180 מעלות, אבל לא תמיד אנחנו נצליח, כי רוב האנשים לא יהיו גמישים מספיק לעשות את זה. אבל זה מחמיר הרבה פעמים את הלחץ על הבלט.
אז הנה, גם זה עובר לנו בסך הכל טוב. שימו, אני בכוונה בודק לא רק את רגל ימין, כי אנחנו כבר יודעים לפי הבדיקות שזה האזור הבעייתי, אבל אם אתם לא יודעים, כמובן שתבדקו את שני הצדדים. פעולות ולסלבה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו תומכים לו בצבא, פרפט הצבא, אני מביא את הסנטר לבית החזה, ואני מבקש ממנו להשתעל. עכשיו, בדרך כלל, אם יש בלט, הוא ירגיש ממש זצים כאלה של הקרנות, זרמים של הקרנות לאורך אזורי ההקרנה שלו. ואתה מרגיש עכשיו? לא, כי עכשיו הוא במצב מאוד מאוד רגוע בגב, שזה נהדר. אוקיי, בדיקות רפלקסים אמרנו, לא אנחנו מבצעים, מי שמבצע זה אורתופדים. מעבר לזה, דבר שאנחנו כן יכולים לעשות, אנחנו נבדוק, רגע שנייה, קודם כל על הרפלקסים. מה זה? מה אמרת שאורתופדים? בדיקות רפלקסים. אז בואו נדבר קצת על הבדיקות רפלקסים שתדעו. אז אם הרפלקס של הברך יהיה רפלקס חלש, זה יחשיד אותנו בעצם ב-L4, L5, בבלט דיסק בין L4 ל-L5. איך עוד פעם חלש, אז מה? יחשיד אותך במה? בבלט דיסק באזור של L4, L5, זה כתוב לך גם. הנה, כן. ואם אנחנו נראה שהרפלקס של גיד אכילס באזור הפנימי שלו, המדיאלי, הוא חלש, אז זה יחשיד שיש לנו בלט או פריצת דיסק באזור של L5S1. מבחינת בדיקת תחושה, אז מה שאנחנו עושים, רוב הסיכויים שהמטופל שמגיע עם הקרנה ידע להגיד לכם על איזה מסלול הוא מרגיש את ההקרנה, זה יהיה או באזור של קו התפר, זה יהיה או באזור החיצוני של השוק, או באזור הפנימי של השוק, זה יכול להיות גם באזורים האחוריים. עד האצבעות. כן, עד האצבעות ברגליים זה יכול להגיע, אבל מה שחשוב שתדעו, שאם זה הקרנה באזורים האחוריים, אז בדרך כלל אנחנו מדברים על משהו שהוא תוצר של הבלטים העליונים יותר. כי הקרנות שהן לאורך הישבן ומטה, לאורך הצד הפוסטריורי, מסלול הבלאדר, זה יותר דברים שקשורים לחוליות היותר תחתונות לאזור הסקרום. אוקיי? לאזור הסקרום בעצם הזנב. מה זה לטרלי אנטריורי? לטרלי? לטרלי אנטריורי זה, מסלול הסטמק והגול בלאדר, גול בלאדר זה הכי צידי, והאנטריורי מידיאלי זה מסלול הספלין, הטחול. הפנימי? הפנימי? הפנימי יותר, כן. אני לא ידעתי לומר, לציין בדיוק איפה זה. אני רק גררתי את הרגל, והכאבים במיוחד. היו בכף הרגל. 3 אצבעות לא נעו. אוקיי. בגלל זה עשו לי את הבדיקה בבית חולים. את הגעת במצב, זה לא, את היית במצב שהוא לא מצב טיפולי. זה מצב שהוא כבר מצריך, זאת אומרת, הגעת במצב הכי אקוטי. אז קצת קשה להבדיל, לפעמים בן אדם מרגיש שהוא, כל הרגל שלו קפואה, הוא לא יודע מה זה הקרנה. כל הרגל כואבת. לא, היא נגררת. דרופ, זה דרופ. אוקיי. אז מה, בן אדם כזה יכול לציין בדיוק? לא בשלב הזה. לא בשלב הזה, אני מדבר בשלב יותר מאוחר. זה כמו שהוא, בזמן הטראומה, הוא לא יוכל לציין איפה כואב לו. כל הרגל הייתה כמו משותקת. אבל עם הזמן, מה שקרה, הוא כן היה יותר מודע לאזורי ההקרנה שלו. אזורי ההקרנה שלך היו יותר חיצוניים, הם יותר מהאזור הישבן לצד האחורי. זאת אומרת, על קו התפר כזה של המכנס, נכון? אז אני כאן. כן. אז אני עליון. לא, לטרלי אנטריורי זה זה. אוקיי, בוא נמשיך. לא, זה חשוב. לטרלי אנטריורי זה זה. דברים חשובים מאוד. איפה כיוון ההקרנות? לא, זה זה. אוקיי, תגידי לי. פה? זה. כן, רשום. מסלול הקיבה. לטרלי אנטריורי, כמו ביד. לטרלי אנטריורי. והבלאדר איזה, איך הוא נקרא? הבלאדר הוא פוסטריורי, הכי פוסטריורי. אבל הרבה פעמים אנחנו נראה גם הקרנה על אזור הגול בלאדר. אוקיי? שהוא האמצעי, אבל הוא לטרלי, כן? וזה משחק, זה לא תמיד לוחץ לאותו כיוון. כן, זה משחק ביניהם. זה פה פנימה, לפעמים החוצה. משחק ביניהם. עכשיו, הרבה פעמים המשחק בין ההקרנות, המשחק בין ההקרנות, הרבה פעמים הוא לא קשור לבלט עצמו. הבלט עצמו הוא יהיה קונסיסטנטי, ההקרנה תהיה הקרנה קבועה, ואם הוא לא מרגיש אותה, אז הוא ירגיש אותה בזמן שאנחנו ניגע, היא תהיה מאוד רגישה למגע. אבל
הבלבול הזה של ההקרנות הרבה פעמים נובע מזה שבגלל שיש סטרס במקום, אז נוצר לחץ עצבי מהשריר. אוקיי? זאת אומרת, יכול להיות שלבן אדם יהיה בלט בין L5 ל-S1, אבל אנחנו נראה גם הקרנות על הבסיס לא רק המדיאלי, אלא על הבסיס הלטרלי. למה זה? כי השרירים לוחצים גם על העצב שבין L4 ל-L5 וגם בין L3 ל-L4. אבל זה אמיתי, זה לא מדמיין, הבן אדם לא מדמיין. לא, הוא ממש לא מדמיין, זה לחץ אמיתי על העצב, בגלל זה אנחנו נעבוד על הגב התחתון. אז אוקיי, אז היינו בפעולות ולסלווה, שהמטרה שלהם בעצם להחמיר את הלחץ על העצב, הוא במקרה הזה לא מרגיש, זה נהדר. בדיקת רפלקסים דיברנו, בדיקה תחושתית. אז אנחנו מלטפים בצורה הזאת. כמו רבינג. כן, למרות שאני לא עושה ממש רבינג, אלא אני פשוט מלטף, ואני שואל אותו אם הוא מרגיש או נימול, או כאב. יש אנשים שלפעמים מרגישים כמו שיוף, כמו תחושה שאתה משייף להם את האור. וגם על החלק הפנימי. על החלק הפנימי אנחנו לא עולים הרבה מעל הברך, משהו כמו 3 צון מעל הברך, אוקיי? 3 צון מעל הברך, אני מלטף בצורה הזו. כדי להרגיש תחושה, שיש תחושה? כן, אני רוצה, מה שאני שואל זה אם הבן אדם, קודם כל, זה האזור, אני מסמן לו, זה אזור ההקרנה שלך, או זה אזור ההקרנה שלך. אז גם, יש לי את האפשרות לשאול אותו, ככה הוא מרגיש בנוח עם הבדיקה, וגם תוך כדי אני עושה את הבדיקה. בדרך כלל הוא יגיד לנו ישר, כן, זה לגמרי האזור החיצוני, או יותר באזור הפנימי, ואז הטיפול יהיה יותר לאזור איפה שכואב לו? לאזור ההקרנה, כן. למרות שהטיפול שלנו באזור ההקרנה, הוא יהיה אחרי שאנחנו נעשה טיפול הקיסר לגב התחתון. אוקיי, אז זה היה בנוגע לבדיקת תחושה. אז אם אנחנו בצד האנטריורי המדיאלי של השוק, אז מדובר בבעיה בין L4 ל-L5, ואם אנחנו בצד היותר חיצוני, אז אנחנו מדברים על בעיה בין L5 ל-S1. L5, S1, L4, L5. יותר נע בצורה הזאת. L4, L5 נע בצורה הזאת. אלכסון. כן. בדיקת כוח שריר. אז פה אנחנו מבקשים ממנו להיות ישר, בלי כרית. אני תופס את הבעונות האגודלים ברגליים, אוחז בהם בצורה הזאת. עכשיו מה שאני מבקש ממנו זה אחד, יש לנו בדיקת תחושה ראשונית שאנחנו בודקים את L4, L5, אני מושך אליי ואני מבקש ממנו להתנגד, תמשוך את האגודלים כלפי מעלה. אתה לוחץ לו את האגודלים? אליך, תמשוך את האגודלים אליך. אוקיי. אתה לוחץ לו את האגודלים? אני מושך אותם אליי. לא, אתה עושה ככה? לא, אני רק אוחז בהם, רק תופס ככה. המטרה שלי היא אני מבקש ממנו למשוך אליו. שיתנגד. כן. בצד שיש לו בעיה לעשות את ההתנגדות, זה הצד שבדרך כלל יהיה את הבלט דיסק בין L4 ל-L5. הבדיקה הבאה, אנחנו רוצים לבדוק את המרווח בין L5 ל-S1, אני אוחז בדיוק באותה צורה, אני מבקש ממנו שידחוף אליי, ואני מתנגד. הרגל שיהיה לו יותר קשה זה הרגל יותר חלשה, הנה תראו מה קורה. רגל ימין יותר קשה לו לדחוף אליי. ודיברנו על L5, S1, זה האזור שיש לו את הבלט. ההקרנה. את הפריצה, סליחה. ההקרנה או את הפריצה. אתם רואים? הרגל הזאת הוא כמעט ולא מצליח לדחוף אליי. אז הנה זה... שמו צד דחיפה, הוא פה ופעם דחיפה אל שם מבחינתו? כן, הוא פעם אחת, הוא מושך אליו ואני מושך אליי, זה הבדיקה של L4, L5. נכון. כשהוא דוחף אליי ואני דוחף אליו, אז זה L5, S1, שזה באמת דוגמה, רואים... הוא עובד רק עם האצבעות או עם הכרסות, עם הכוונה? רק עם האצבעות. הוא מנסה את כל האצבעות לדחוף, אבל אני בודק רק לפי האגודל. שאר הבדיקות, אז אנחנו מדברים על... הוא שוכב על הבטן. נעבור לשכיבה על הבטן? גם כן, אני כרגע לא משתמש בכריות, אבל מה שאני עושה... לא, אז רגע, שנייה, תעלה למעלה. אז מה שאנחנו יכולים לעשות,
אנחנו מרימים את הרגל בצורה הזאת, תומכים בברך ומרימים למעלה. מה התנועה הזאת עושה? היא מגדילה את הקשת המותנית.